בעזר השם מזבורם, זה נממשיך סימן תוף קוף ממדלד מרלטן, עם מיתן סעיף א' בדיברטר פורמו. אם אחר בו מגילרן תצור חירבי מגמן אסמחן חול המויד, תומס את זין גרית אוף חול המויד אלין, מגמן אפילה מייסה אומן, תומס אוף נו חול המויד, מגמן מייסה הדיית. הגוזו גדרמו ודווקא צור חירבים כאילו שהם צריכים לגוף או אודום. למושל, מתקן זה נמרחץ לצריך רבים, סעצר הגוף תום מבשח נשתרום. ונתה כדווקא, אז הסבר נגמר חול המויד, מתסכל לניצר חול המויד, ולומר דף המחה המייסה הוא מבדה. אבל שר צורכי רבים, כגוים בין יביס הכנסס, אפילו יביס הכנסס זה המצווה, כדי צודה ונדורתן חול המויד ביטמיניין, ונפילה זה אום נשכנן דפלט צודה ונדמיניין, פונדס וגניז אוסר וסי עוד נשכן צוירר גוף או אודום, איז אוסור לסו איז במויד. מיינה משתברור אפילו מתשון אונגים צבוין דישול פאו חול המויד דף אסנור צוינדיקן, תורמן נשט וסי מייסה אומן. אבל מיינה משתברור אופני פוסקים, אז הייתי כצייט נרד בזרע צייטן, ווס תורמן נשט מח נשול חול המויד כן זיין, אז נו חול המויד מנשכנן דיגוי מלס אופלטן, אידס דובר עובד, דובר עובד מגמן, ודמה ממות חפיר טויס, אז אקו לפי המוקים והזמן, ואין לדיון אלו מה שאינוב רויוס. מיינה משתברור אופן שערי תשובה, אדמין יגיז, אדמר דל לצורך רב עם חול המויד, ממן לזיין דיגבוי מדי פרנוסים. זוקטר, התור מדף שרייב, תור מני שרייב, מייס אומן, אז אם את זה בעזר השם דקו מדיקר סימן, אז ממג שרייב נור כסב משיטה, כסב שלונו, דין כסב, נשקין כסב אשורי, ודוסי מייס אומן, ונדו ינשטוקין צורך הגוף, ודפיל אסיז צורך רבים, תור מני שקין מייס אומן. והוא עדין פוטויס הרמו, דרמו, דלשאר צורך המצווה, אוסו לסס מלכס אומן במויד. תוסי סדי מיילפון די מצווה תות גור נשטוף. ועל תומר סיז מייס אומן, תורמן נשט, אפילו סדוינם המצווה, נפילו סצורך לבמויד. ותומר סי מייס הדיית, מגמן לצורך המויד, אפילו סינשטוינם כמצווה. דרי קריז, אז דר מצווה אילוי מלא ולוי מוי ריציף בלייפ מדי פרדיק הקלונים. זו גם אחר בסעיף בייס. בוי רויס ומעיונויס של רבים שנופל בהם אופור ואבונים. ונסקלקלו מותר לתקנום. ונו הדין, המקם מאחר נדרויס ומפושטות במייסה אדיית, מאחר חריץ זולקומם וסר, נשתות הרי כדי שאישתו בערבוכה. אפילו צריך נשתו הניקן דיארבט חול המועד עליין, מבעל צצוי רך רבים, מגמן הזה מתגרד הפרדק השיר, אפילו סזקי במלאכת במועד, אפילו סטריך יסייר, נעשה לפי פרסיה, צוי רך רבים יזמותו. ומילב אפילו אין רבים צריכים להם אטו, איז מגמן אפילו אימת אופנו חול המויד, פונדס וגן זה מודגרד אפילו דיקר שיר, בצורך הרבים אינם נגמורים, אלו בשו שהם בטיילים ומסחברים כולם. אבל דוס איז אלס, אז אם מודגרד אפילו דיקר שיר, כים שאינו אימי סאומם. דוס מגמן אפילו סניש כצורך המויד. אבל לך פה להם בוי רויס מחודוש, שהוא מי סאומם, מדפוס גוט פלטיבן, כדי זו שטיין גוט. אם הרבים צריכים להם עטוף חול המויד עלי מוטר, ונאפילו אם כיוונו מלאכתום במויד, אז גאי תכתוף עונה פסיף. אז מי סיידת מגמן אפילו לצורך אחר המויד, מגמן אפילו כיוונו מלאכתום במויד, מדיקן מהם פאר חול המויד, אז גאי לא סוף חול המויד, מנור דנס מלידו צייץ וסמחם, ואפילו בפרסי ובתירך יסיירה. או ואם אין צריכים למעטו, לא יעשו, אפילו לא יכיוונו מלאכתום במויד, נפילו בצינה, ועל מי סאומן, אפילו זה הצורך נורף, אנו חול המויד, תור מנישט. אבל בוי רויס שיחין ומורויס של יוחיד, עושו לך פה רויס המחודוש. ואפילו צורך לא המעטו, ונאפיל להירוטניש וסוטרינקן, אלו בני דוי חק ארבה, איז עושו. ונתומר, הירוט בכלל נשוטרינקן, דן צמא מגר אפילו אויס גרובם, וסיזמא משרוט נשוטרינקן. אבל תומר, עדת החמוצ'ן כדי צוטרינקן, תורמניש והצורך היוחיד, איז עושו. ואם הוא יעשו עם כבר ונסקל כלו, תעשה איז ודן צמא לגינו גם מייסה אדיית, ונמייסה אדיית מגמן איך והיוחיד לצורך המויד, אז ממילא, מגמן, אם צורך לא ימעטו, פחו למועד, מוטו לתקנום. או ואם אין צורך לא ימעטו, עושו לתקנום. בצורך הרבי, מגמן אפילו פנוחו למועד, מה יישא אדיית, אז צורך הרבי. או בדוב עשה היוחיד, הזיף לדפוס, נישתום הפחו למועד, תומן נישת, אפילו נישת, כי מה יישא אדיית. אבל מוטו לעם שכמיים בתויכון, אפילו אין צורך לא ימעטו. דוס נורוויני גם במה יישא אדיית, הריים רינגי וסר, דוס עוד נשקין גרו יישא תירכה. אז המשתבור הזו כבו סיפשט, אז מקר במקשום עם קיילים פונדח ומפירטו סומבו, אפילו הדאפוס נשתית סתרוב, סידו עם בור גינו גבר סרפאגן סיומטר, פונדס וגימוטר, ועשרות נשקין גרויסה תוירח, או במח החריץ, תורמנישט, ולדוס, איזמייסה אדיאט, איזכטוסר, איפלסי נשקין צוירח המויד. המייסה שרציום רינקטר הפשט פקרות,
אז מה החריץ? איך את עושה? ואיך את פיר מתקיילים איזה עושה? נוטו מה ששאין דו החריץ, פירן דוחו חריץ זיווסה, דוס, אין בו הם תוירח, מגמן אפילו לצרך יוחיד, אפילו סינישקין צוירח המויד. ביזדו, איזדרה אין תיקשו.